היום אנחנו נציג לכם את השימוש בעכבר אלחוטי. קודם נפתח את מפתחת האריזה ונוציא את העכבר. זה בעצם מה שמקבלים. בלחיצה קטנה במרכז העכבר לכיוון מטה יוצא התקן ה-USB. בלחיצה במרכז העכבר כלפי מעלה יוצא הפלסטיק שמכסה את העכבר. אנו נכניס שני סוללות על פי האיורים בתוך העכבר. סוללות AAA פשוטות, טיפה קטנות יותר מסוללות אצבע, וניקח את הכיסוי, נשים אותו בצורה הזו, נלחץ לחיצה קצת קלה על מרכז העכבר כלפי מעלה, נכניס חזרה את כיסוי הפלסטיק ונחבר את התקן ה-USB. ברגע זה נלחץ על התקן ה-USB בכפתור המיועד ונלחץ על העכבר בכפתור שנמצא מצד ימין שלכם, מצד שמאל שלכם, לנורית הקטנה שבתחתית העכבר. זהו, מרגע זה העכבר שלנו עובד.